יוסף עליו השלום, המרכז בפרשיות הללו, סביבו מתחילה התורה מפרשת וישב, מקץ ויגש ויהי ושמות. יוסף ממשיך את יעקב אבינו עליו השלום ומשלים את יעקב אבינו. כידוע שיעקב אבינו איש תם, יושב אוהלים. תיתן אמת ליעקב. אמת זו תורה. יעקב אבינו זכה שהוא יהיה עמוד התורה. ועל עמוד זה, אחד משלושת עמודי העולם, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. הראשון הוא הגדול, הוא עמוד התורה. על זה העולם עומד, וזה מידתו של יעקב אבינו עליו השלום. יוסף נאמר עליו כי בן זיכונים הוא לא. נקרא יוסף בן זיכונים, לכאורה לא בצדק, שהרי בנימין הוא היה בן זיכונים. בן זיכונים תמיד זה הבן הקטן. הבן הקטן זה בנימין. וקוראים אנחנו את יוסף בן זיכונים. תודה. לכן רבותינו דרשו שבן זיכונים, פירושו זיו יקונין שלו, היה דומה לו. ועוד, כל התורה שלמד יעקב אבינו בבית שם ועבר, העביר ליוסף. מה שלא עשה לכל השבטים. יוסף הוא שהתמיד בתורה עם יעקב אבינו. כבר סיפרתי באחד השיעורים שיעקב אבינו למד חברותה עם יצחק אביו ועם אברהם סבו 15 שנה רצופים. כל יום 15 שעות. כך הביא הגאון חידה מספר קדמון בספרו מדבר קדמות. באות א' בערך אבות, שכך היה. כשהשבנתי ממתי התחיל יעקב אבינו ללמוד, זה היה מיום הלידה של יעקב אבינו. מיום הלידה למד חברותה עם אביו וסבו, 15 שעות כל יום. והוא פלא. החשבון פשוט. מכיוון שאברהם אבינו היה בן 100 שנה והיוולד לו את יצחק בנו, ויצחק היה בן 60 שנה כשנולד יעקב, כמו שכתוב בפסוק, יצחק בן 60 שנה בלדת אותם, הרי 160 היה אברהם אבינו כאשר נולד יעקב, ואברהם אבינו נפטר בגיל 175, הרי שיעקב היה בגיל 15 כשנפטר אברהם. אם העד העיד בנו הרב חידה ועצו ספר קדמון שאכן למדו 15 שנה, כל יום 15 שעות, הרי שזה התחיל מיום הלידה של יעקב אבינו. סביר להניח, אם רבותינו מעידים שיעקב למד עם יוסף ולכן נקרא בן זיכונים, אז הוא התחיל איתו מיום הלידה של יוסף. כמו יעקב אבינו. ייתכן מאוד שגם יוסף נולד מהול, כמו שיעקב נולד מהול. ייתכן מאוד שגם הוא נולד מהול. לא נזכר בריתות בבנים של יעקב אבינו. והוא דבר מעניין, למה לא נזכר? נזכר שנולדו, לא נזכר שנמולו. יש לומר שכל השבטים נולדו מהולים, כמו יעקב. יעקב רבותינו מעידים שהוא נולד מהול. ייתכן מאוד שכל בניו נולדו מהולים, וייתכן שיוסף נולד מהול. למה נפקא מינה? לזה שהתחיל ללמוד איתו תורה מגיל יום הלידה. גם יעקב כך היה, כמו שסיפרנו, מיום הלידה.
ויעקב לימדו אותו תורה בלי מילה, אלא הוא נולד מהול. זה בעיה. ייתכן שגם יוסף היה כזה, או כל השבטים היו כאלה. אבל יעקב למד עם יוסף, וכל התורה שלמד יעקב בגיל במשך 77 שנים, לימד לי יוסף בגיל 17 שנה. היה כלי מלא ברכה, יוסף. זה התורה, וזה מידתו של יעקב אבינו. לכן, כמו שכל ישראל נקראו בית יעקב, נקראו גם בית יוסף. והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. לא שמענו על שני פלגים בעם ישראל, מבחינה זו של יוסף ויעקב. ישראל ויוסף שלה כתוב, שניהם יחד, אבל לא בשני פלגים. יוסף זכה, כמו שאמרנו, להמשיך את יעקב. יוסף הוא המרכז. יוסף יורד למצרים כדי להכשיר את הקרקע לכלל ישראל במצרים. יוסף נהג בחוכמה נפלאה מרגע שנתמנה למלכות. אתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי, רק הכיסא אגדל ממך. יוסף התחיל כבר בהכנות של הכשרת הקרקע לבואם של אביו ואהב ובית אביו. יוסף העביר את העם מקצה לקצה. עשה את כולם גולים. כבר בשנות הרעב, עוד לפני שאהב ירדו למצרים. ואת העם העביר מקצה גבול מצרים ועד קצהו. יוסף מהל את כל המצרים. כמו שקראנו בפרשה, לכו אל יוסף אשר יאמר לכם תעשו. כתוב ויצעק העם אל פרעה ללחם. אמר להם פרעה, למה? הלא עצרתם תבואתכם במשך 7 שנות הצבא. איפה התבואה שעצרתם? אמרו לו, הכל נרכב. כל מה שהם עצרו, הכל נרכב. של יוסף לא נרכב. אמר להם פרעה, מה הבעיה? לכו אל יוסף. אמרו לו, יוסף מוכן לתת לנו בתנאי שאנחנו נימול. הוא מציב לנו תנאי. כל מי שיהיה מוכן להימול, יוכל לקחת ממני, לקנות תבואה. מי שלא מוכן להימול, לא יקנה תבואה. כפייה דתית. יוסף עשה במצרים. באו אל פרעה וצעקו, כפייה דתית. פרעה, הוא היה אנטי אמונה, פרעה. אלא שנכפה עליו עכשיו האמונה. אומר להם, לכו אל יוסף, אשר יאמר לכם תעשו. אם הוא יאמר לכם להימול, תמולו. שהרי הוא אמר על התבואה שלכם שתתקלקל והתקלקלה. כי לא מובן למה התקלקל התבואה שלכם. שלא לא התקלקלה, שלכם התקלקלה. הוא גזר. ומה אם גזור עליהם שימותו? מה שווה לכם? אכן יוסף מהל את כל המצרים. למה יוסף עשה כך? בחילה אני מברך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יוסף עשה כך לשתי סיבות. הסיבה אחת, כדי להחליש את התומעה במצרים. זכור נזכור שבשכם אירע מה שאירע, שאותו רשע שכם בן חמור לקח את דינה ויצא מה שיצא. המלחמה שהייתה שם של שמעון ולוי, והרגו את כל יושבי שכם, רק הטף הנשים השאיר, והרגו את הכל. זה לא היה דבר פשוט של מה בכך. למה שמעון ולוי עשו כדבר הזה?
יתפסו את שכם ויתלו אותו על העץ. בסדר, מובן. אבל מה זה ללכת להרוג עיר שלמה? המקום הזה היה בו כוח רע של נהירה ומשיכה לעריות. והדבר נקשר גם עם עורלת המילה. העורלה הזאת מושכת את האדם לתאווה הרעה, תהיה אשר תהיה. זה המציאות של העורלה הזאת. הרעיון של בני יעקב לאנשי שכם, זה היה בחוכמה. במרמה וידברו, פירושו בחוכמה. המגמה הייתה להחליש את ערוות הארץ, להחליש את כוח התאוותני הזה, שזה לא יהיה. וכנראה, הם היו שקועים מאוד מאוד מאוד, שהבינו שמעון ולוי שזה לא עוד נתקן על ידי המילה לבד. היו צריכים להרוג אותם, ולכן הרגו את אנשי שכם, לא סתם. לא רק בשביל שתימה את דינה ההותם, כמו שהלשון בפסוק אשר תימה את דינה ביתו, אלא גם בגלל שהתאומה הזאת עלולה הייתה להשפיע על כל הסביבה, ולהזיק גם לבני יעקב. ואנחנו יודעים שיעקב קנה חלקת שדה בשכם, והם ראו לנכון לבטל את התומעה הזאת משם. לכן מלו את יושב שכם. זה לא סתם. יוסף, שהוא היה הסמל של שמירת הקדושה, יוסף, כשהגיע לשכם, שם היה מאבק גדול בין הסיטרה לבין הסיטרה לקדושה. ושם הצליחו את יוסף הצדיק למכור. שם הייתה הסתנה גדולה מצד האחים על יוסף, שביקשו להורגו. ובחמלת השם עליו ועל ישראל, אכן ניצול מידיהם ונמכר, אבל לאן? למקום יותר גרוע, לערוות הארץ ממש. כמו שיוסף אמר לאהב, לא, כערוות הארץ באתם לראות. אז זה לא סתם דיבור, יוסף אומר את הנוסח הזה. יכל להגיד, לא, כי את חולשת הארץ, הנקודה הערוות זה תורפה, מקום התורפה. כמו חלושה. אז זה הכוונה, שיש תומה גדולה. התכוון להגיד, באתם כדי לאבד את התומה ממצרים, לסלק את התומה ממצרים. זוהי המטרה שבשבילה באתם. זה באמת של הדבר. יוסף אומר, בלשון שמשתמע לכאן ולכאן. אבל זה האמת שבדבר. לכן יוסף מהל את המצרים, כדי להחליש את ערוות הארץ, שזה לא ישפיע אחר כך על אהב כשיגורו במצרים. ופעולה זו הצליחה מאוד. שום יהודי לא נכשל בעריות במצרים, פלאי פלאות. מדובר במיליונים. מדובר בעובדי עבודת אלילים. עם ישראל נפל בנושא של האמונה ועבד אלילים במצרים. עד 4 ימים לפני יציאת מצרים. מבהיל. ככה זה היה. ואנו רואים דבר פלא, שבנושא הקדושה שמרו על עצמם. ראובן ושמעון עלו, ראובן ושמעון נפקו. אפילו את השמות שלהם לא שינו. את הבגדים שלהם לא שינו. את הלשון שלהם לא שינו.
שמרו היטב היטב על הקדושה, הודות למעשיו של יוסף, שמהל את המצרים וטלטל את המצרים ממקום למקום, להיות כולם גרים בארץ, כמו השבטים ובניהם ותולדותיהם, כשגם המצרים יהיו גרים בארץ. העביר את יושבי הצפון לדרום, יושבי הדרום לצפון, יושבי המזרח למערב, מערב למזרח, כולם גרים בארץ. יש פחות כוח לאדם שהוא חדש במקום, לא מושרש במקום, אז יש לו פחות כוח השפעה. ונקודה שנייה, כדי שלא ירגישו ישראל עצמם גרים בלבד. כולם גרים. כולם גרים. הנקודה הראשונה, כדי לגרום שהתאומה של מצרים לא תשפיע על ישראל. נקודה שנייה, כדי לתת להם הרגשה טובה שהם כולם גרים. כמו שהם גרים, גם אחרים גרים. וככה יוכלו להיות עמידים בדרך עבודת השם שלהם. כי מתי מתחיל אדם ליפול? שהוא מרגיש שהוא כלומניק. הוא לא חשוב, אז הוא לא מדקדק במעשיו. הוא לא אביר לב, אז הוא מוג לב. וכן על זה הדרך. אבל ברגע שמראים לו שהוא חזק, והוא אביר לב, אז הוא ישמור על עצמו, הוא יתנהל כמו שצריך. ובדרך זו הסברנו, יוסף נמכר למצרים בתור עבד. עבד בדרך כלל הוא אדם זול. אדם שבהופעה שלו הוא מסורבל, הוא לא מסודר, הוא לא... עבד עצלן בטבע שלו, עבד עצלן. יוסף היה זריז בעבודתו, נאמן בעבודתו, וגם בהנהגה האישית שלו. והיא יוסף יפה תואר ויפה מראה. יוסף, אתה מבליט את היופי שלך במקום שכולם שחורים, כולם לא נראים הכי יפה בלשון המעטה, מה אתה מבליט את עצמך? יוסף רצה לשמור על המעמד שלו, שלא ייפול ברוחו, שיודע, אני עוד מעט יוצא מכאן, אני זמני פה, אני צריך להשתדל, לשמור. והיא יוסף יפה תואר, זאת הייתה מטלתו, כדי להעמיד את עצמו במקום הנכון, שלא יפול ברוחו ולא ירד ממעלתו, והוא יזול בעיני עצמו. גם שהיה עבד, והיא יוסף יפה תואר ויפה מראה. זאת ועוד. הביטחון של יוסף היה ביטחון גדול מאוד. עליו אומרים רבותינו במדרש, ברוך הגבר אשר יבטח בשם, זה יוסף. ולכאורה, בהמשך כתוב, ולא פנה אל רעבים וסתה כזב. והוא כן פנה, כי אם זכרתני איתך, כאשר יטב לך, וזכרתני אל פרעו, והוצאתני מן הבית הזה. מה? איפה והבוטח בשם? תשובה, יוסף בטח בשם, אין ספק, אלא שהוא ראה בהופעתם של סל המשקים וסל האופים בדיוק לבית סוהר של רב הטבחים, שזה היה פוטיפר, שהוא היה האדון שלו, והוא שם אותו בבית סוהר שלו, הפרטי שלו, לשם באו סל המשקים וסל האופים. חסר בתי סוהר, אחרים ממצרים, חציום גנבים, סתם היה בתי סוהר מלאים, מה, למה בדיוק? שם, ושם בדיוק מקום אשר אסירי המלך הסורים. התשובה, יוסף הצדיק, סידרו לו שכך יהיה, שהוא יהיה בדיוק באותו בית סוהר, שהוא יהיה במדרגה של אנשים חשובים,
שר המשקים, שר האופים, שר במלכות פרעה. זה היה אנשים חשובים. לשם נלקח יוסף כדי לשמור על היהודיות שלו, על הגדות שלו. וזכה שמן השמיים סייעו לו, שמינה אותו שר בית הסוהר, שהוא יהיה הממונה על כל האסירים. שוב, לעזור לו, שלא ייפול ברוחו, שיעמוד במקום הנכון. יוסף, כל ישראל נקראים על שמו, בית יוסף. והיה בית יעקב אש, אומר הנביא, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. וזה לעתיד לבוא בעזרת השם. אנחנו עוד מצפים לזה, ועוד מעט זה יהיה. שאכן בית עשיו יהיה לקש, ודלקו בהם ואכלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו. למה ואכלום? מעניין אכילה פה. אכילה, כשאדם אוכל, נעלם האוכל, אין אוכל. כך בית עשיו, יעלמו מן האופק, לא יהיה בית עשיו. כי לא היה. לכן אמר, ואכלום, ודלקו בהם, ואכלום. לא ישאר מהם זכר. בכוח מי? בכוח בית יעקב ובית יוסף. בית יעקב זה הסמל של התורה. בית יוסף הוסיף על זה. נהיה סמל של קדושה. של קדושה, יוסף צדיקה. שומר הברית. יוסף הצדיק מסר נפשו על כך. הפלא ופלא. לכן זכה שכלל ישראל יקראו על שמו. דבר נפלא, דבר נפלא. אם כן, יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. אחד השמות הנלווים לברית, ליסוד, זה משביר. זה אחד השמות של היסוד, זה משביר. וזה נכתב כאן. ויוסף הוא השליט על הארץ, כי הוא שלט ברוחו, ולא נכנע לפיתוייה של אותה מרשעת, ולא נכנע לאיומיה של אותה מרשעת. והוא שמר את ברית קודש כדמעה. לכן הוא המשביר. כי כאשר האדם שומר הברית, יהיה לו פרנסה טובה. הרבה באים מתלוננים, חסר פרנסה, חסר פרנסה, חסר פרנסה. לא אחד או שניים. צריך לדעת ששמירת הברית היא היסוד של הפרנסה. שמירת הברית, שמירת השבת, שגם כן נקראת ברית, גם היא סגולה לפרנסה. שמירת הפה מדיבורים שלא צריך לדבר או מיותרים, זה מקור לפרנסה. כי הלשון, יש לו ברית, נקרא ברית הלשון. ברית, הברית, המכוונים זה כנגד זה. השמירה הזאת היא המכשירה את האדם להקבל שפע והשלום, לחיות בשלום עם כל אדם. אין לו ריב עם אף אחד. היה עליו השלום הרב הראשי לירושלים, תנוח נפשו בגן עדן, בשלום משש. אמר לי פעם, באים אליו כל מיני, למשוך אותו לפלג הזה, לפלג הזה. הוא אומר, אני שלום. אני עם כולם בשלום. קוראים לי שלום. אני שלום עם כולם. אין לי מריבה עם אף אחד בעולם. זה גם כלי המחזיק ברכה. נשים לב. יש המשפיע את הברכה, ויש המחזיק את הברכה. יש אנשים שבאים ואומרים, מרוויחים המון כסף, אבל לא נשאר כלום בידיים. מינוס, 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 מינוס. זועקים.
מרוויחים הרבה, לא נשאר כלום. זה כמו אדם שדולה, מים עם כלי נקוב. יישאר משהו בכלי, לא נשאר כלום. עד שיגיע לשפת הבור כבר ירק. מה עשינו? לא עשינו כלום. צריך כלי מחזיק ברכה. גם אם אדם זוכה לשמור ברית קודש, זוכה לשמור שבת קודש, זוכה לברך ברכות, 100 ברכות בכל יום, שזה אחד הדברים שגורמים שפע לאדם, להביא לו שפע. אבל צריך שלום. אם אין שלום, אין כלום. בא שפע והולך. מתנדף. שמירת ברית קודש זה הדבר הראשוני, וזה בעיית הדור. זו הבעיה, זה המרכז. אז גם אם יש אלו רשעים שהם מרוויחים הרבה כסף ויש להם, אין להם ברכה. בתכלית הם לא נהנים מזה. יש להם מיליונים, מיליארדים, אבל הם לא יהנו מזה. כי אין להם את הכלים. הם מקבלים מפני שנולדו במזל של העושר. העשיר ועני גוזרים גם כן בשמיים. אבל עם ישראל למעלה מן המזל. גם אם לא גזרו לאדם, אם יהיה שומר ברית קודש, ויהיה שומר פיו, ויהיה שומר שבת כדי בעי, וישמור על הברכות, לברך כל יום על הברכות, יהיה לו שפע. אבל צריך גם שלום, כדי להזיק את השפע. אם אין שלום, גם אם יהיה עשיר גדול, יכול להפסיד הכל. כיוון שחסר לו הכלי. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מהזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר השם עוז לעמו ייתן. עוז זה תורה. מפי עולילים ויוניקים יסת העוז. אז השם עוז לעמו ייתן. והתורה היא מכל הברכות. בא נברא העולם, על ידה ממרחק תביא לחמה, כתוב על התורה. מה קורה? למה חסר שלום? אם אין שלום, אין כלי מחזיק. יש שפע, אבל אין מי שיחזיק. והדרך לשלום זה שהאדם יוותרן, יוותרן, יוותרן. ואז הוא יהיה בשלום עם כל אדם. אין בעיה. אין מי שיקומם אותו. כי הוא מותרן. אמר לו ככה, עשה לו ככה. נושא עוון ועובר על פשע. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. אפילו חלילה חטא. חבור עצבים אפרים ענה לו, אומר הנביא. אפרים, זה היה שבט אפרים בתקופת בית ראשון, את התקופה שהם סטו מן הדרך ועבדו עבודות זרות, עוונות. היה מצב לא פשוט בכלל. היה פיתויים גדולים. ושבט אפרים אכן נכשל בדבר הזה. ונלוו אליו כמה שבטים בדבר הזה. ונהיה בר מינן. גזרות לא פשוטות. בא הקדוש ברוך הוא ומוסר מסר מעניין. אפילו שאפרים לעצבים, עצבים זה עבודות זרות. אפילו שאפרים עובדים עבודה זרה, אבל כיוון שהוא חבור יחד, יש שלום ביניהם, אנחנו. בימיו של אחיו בן עומרי, מלך מטעם שבט אפרים וכל השבטים האלה, היו יוצאים למלחמה ומנצחים. בגלל שהם היו באהבה ואהבה ביניהם. לא היו מדברים לשון הרע אחד על השני. שמרו שלא דיברו לשון הרע. זו הוכחה ברורה שהם באהבה ואהבה. כשאין אהבה ואהבה, כל אחד מחפש מה המום של השני. ומה יתקוף אותו, מה יגיד לו, איזה מילה יגיד לו.
איזה, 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 איזה עקיצה. לא. הם היו באהבה ואחווה. המקטרק בא ואומר, כולם עובדי עבודה זרה, יוצאים למלחמה, צריכים להפיל אותם במלחמה. עובדי עבודה זרה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. הם באהבה ואחווה יצאו למלחמה וינסו. אותו אחאב, שירבה להרשיע, כבש את כל העולם כולו, היה תחת ידו. כי הוא רודה בכל עבר הנער, מי תפסח ועד עזה. מנדי אמר אחד אומר, תפסח בסוף העולם, ועזה בסוף העולם. כאילו מצילה עזה, משם עד סוף העולם, בכל זה היה שולט אחאב, היו שולחים לו מיסים. היה משאב בהם. והוא רשע, עובד עבודה זרה. שלום. היה אהבה ואהבה שלום ולאות. אז אם היום, יום חנוכת המזבח, הרבה רוצים ברכות, מחפשים איך להתרווח ואיך להרוויח, יש עצה פשוטה. לשמור בית קודש, לשמור את השבת כדבעי, למערך 100 ברכות בכל יום. דברים בהישג יד של האדם, זה לא דבר שלא בהישג יד. שמור את הפה מלדבר דיבורים שלא צריך לדבר, בפרט בשבת. ולהיות באהבה ואהבה, שלום וליאות. הוא כבר יכול לקנות דירה, אין בעיה. הרבה הרבה דואגים, מה עם הדירה, מה עם הדירה, מה עם הדירה, מה עם הדירה. זה בגלל שאין ברכה, על מה ישמוך? אבל אם יש ברכה, אין בעיה. השלום הוא הברכה. הכוונה המחזיק את הברכה. אבל המביא את הברכה זה תורה, בפה ללמוד תורה ולא לדבר שבו עם הסיונים. זה דבר ראשון, שמירת הברית קודש. אז הוא שומר על העיניים שלו. הן לא משוטטות בכל הארץ. אלא מכונסות במקומות המותרים. אוזניו בקרב חכמים תלין, שומע תוכחה, מקבל תוכחה. איזה נפלא. זה יכול להגיע לשמירת ברית קודש. זה הדרך להגיע לשמירת ברית קודש. כשאדם שומר על העיניים, על האוזניים, על הפה, זה נאמר שבזה האדם זוכה. יוסף שמר על העיניים, כך רבותינו אומרים. יוסף לא הביט באותה מרשעת, שנה שלמה, יום יום, הייתה מפתה אותו, ויהי כי דברה אל יוסף יום יום. אדם נשבר באיזה שלב. לבשה בגדים בשחרית, איזה מודה חדשה. בערב אחרי הצהריים החליפה לעוד מודה. פעם אדום, פעם ירוק, פעם מחורר ופעם מקסים, מקסי קוראים לו, ופעם מן האדם בא ממנו. כל פעם בערב. הוא שמר על עצמו, לא הרים עיניו להסתכל בה אפילו פעם אחת. אפילו פעם אחת, שנה שלמה, יום יום, בוקר ערב. יותר מ700 פעם. שמר על עיניו. לכן זכה. בנות צעדה על אישור. הוא לא רואה מעיניו להסתכל בהם. בחור בן 30, רוצה לתחתן. יצא מבית האסורים, נהיה מלך הכל לארץ מצרים. לא מרים עיניו להסתכל. את מי הוא לקח לאישה? את בת אחותו. אסנת, בת אחותו דינה. יעקב אבינו שלח אותה עם קמיע. נתן לה קמיע ושלח אותה.
ובזמן שבנות צעדה על אישור, כל אחת זרקה על יוסף איזה תכשיט עם פתק. נא להתקשר. יוסף לא שם לב לשום תכשיט. הוא מצא משהו צנוע, סגור, קמיע, סגור. פתח, הוא רואה שזה כתב של אבא שלו. הוא מכיר את הכתב של אבא. ‫ליבת אחותו. ‫פוטיפרה, למה קוראים לו ‫להבת פוטיפרה? ‫הוא גידל אותה. ‫מכיוון שהוא גידל אותה, ‫והקדוש ברוך הוא שמר על... ‫עשה אותו הקדוש ברוך הוא סריס. לפוטיפרה הזה. כבר מיוסף. תהיה לחשודים, גם על הזכר הם חשודים, המצרים. אז השם יתברך בו סריס, שלא יתאווה ל- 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 לשום מעשה. ובכך יוסף נשמר, והיא נשמרה, ואותה לקח לאישה. והביא לנו שני בנים מנשה ואפרים. שהיו ראויים להיות כמו כל השבטים. שום נכד לא זכה למעמד הזה, רק הם. כל כך למה? כי הם בניו של יוסף. ויוסף השומר ברית קודש זוכה שמעביר את הסיגולות של השפע, של יוסף הוא השליט, הוא המשביר, לבנים שלו. והם נמנים מכלל השבטים. מנשה יש לו נחלה בארץ, אפרים יש לו נחלה בארץ. שתי נחלות נוהל יוסף. בניו מקבלים כל אחד נחלה. הפלא ופלא. זוהי התוצאה של מי ששומר ברית קודש, של מי שעמל בתורה, שהיא המסייעת לשמור ברית קודש. זוהי התוצאה של מי ששומר על שבת קודש. יוסף שמר שבת קודש, גם היותו במצרים. כדרך שאבותיו שמרו, גם הוא שמר שבת קודש. ויוסף זכה להכשיר את הקרקע לעם ישראל, שלא יתמעו במצרים ולא ישקעו במצולות ערוות הארץ. וזה שזה גרם לנו לצאת ממצרים, בשכר נשים צדקניות זכינו לצאת ממצרים. זה הצדקות, זה הצדקות שאכן שמרו על בניהם לא להתערבב עם מנהגי המסים ומעשיהם. יעזרנו הקדוש ברוך הוא שביום הזה, יום חנוכת המזבח, יום שהיה ראוי להקים את המשכן בו, משכן קבע, והוא הוכן בחסד לזמן החשמונאים, שאכן חינכו את בית המקדש מחדש, והתחילו. זה הפרעות. לא הוקם המשכן ביום הזה, אלא רק באלף ניסן. אז פרה לו הקדוש ברוך הוא את החוב לחודש הזה, והונח המקדש. יזכינו השם יתברך. נקודת ישועה ובית המקדש. הלנו, מקדש השם כוננו ידיך, שזה יהיה השטח. בשמחה וטוב לבב, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר